מה זה עיצוב? כל מה שאנחנו מייצרים וצורכים הוא עיצוב. עיצוב מגדיר את היום יום שלנו. עיצוב מגדיר את הקשר שלנו עם הסביבה ועם הקהילה. להגדיר בעיות גדולות או אפילו קטנות ולפתח פתרונות. לתת פרשנות, לשאול שאלות. עיצוב הוא למצוא את הדרך הפשוטה להסביר משהו מורכב. עיצוב זה להמציא את הדבר הבא. עיצוב זה אתגר. השפעה. העולם שסביבנו משתנה כל הזמן. טכנולוגית, תרבותית, וגם חברתית. עיצוב יכול לאחד את הקהילה הגלובלית. עיצוב יכול לשנות תהליכי חשיבה. עיצוב יכול לשנות את היחס שלנו לסביבה. עיצוב יכול לשנות את העולם. ככה אנחנו רואים את לימודי העיצוב. רוצים לדעת עוד? הקליקו כאן.